Alle! So! עכשיו עושים את זה מהר, לא? כנראה לא מספיק מהר. לא קיבלנו את הזמן. בוא, תחסום, תחסום עוד אחד. לא, תרי. איזה סנטר יש לך? כן. אני רוסי, שיכור הרוסי. לא חברי בטח. זהו, שחרר, נו! שם זה הסוף? כן, זה הסוף פה למעלה. רגע, בוא נחזור לשם. ג'ם למעלה. זהו, עברנו עוד... עכשיו למעלה.